התגלות של אלוהים. הרי הוא התגלה. כן. נכון, ראו את זה. נכון. למה פה אנחנו לא רואים את זה? אני אגיד לך... למה לפני 3,000 שנה? אני אגיד... אם אני אעביר לך פה סיסמה, אני אומר לבחור פה, לידי משפט, עד שזה יגיע אליך, זה כבר יהיה משהו אחר לגמרי. זה נכון. מה שקרה בתקופה של 5,000 שנה. בוא, תעמוד רגע. אני רוצה לראות לך משהו. קודם כל, לא היה טלפון שבור אצלנו, ואני אוכיח לך. אבל לפני כן אתה אומר, למה הוא לא עושה ניסים? אתה בעצמך אומר שהניסים של מעמד הר סיני לא עזרו להם. אז גם לך מן הסתם לא יעזרו. רגע. אבל אני יודע שהקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו לא מבינים בניסים, לכן הוא לא מבזבז אותם עלינו. אני אתן לך דוגמה. הנה, תסתכל את היד שלי, אתה רואה? אני שם מניח אותה על השולחן. ואני שואל שאלה. האם כרגע מה שהאצבע שלי זזה, זה נס או טבע? זה הטבע. טבע. אם אני אומר לקוס, קפצי, בי תקפוץ, זה נס או טבע? נס. נס. אתה רואה שאתה לא מבין בניסים? אני אסביר לך למה. תראה. אם אתה אומר לה שהיא תקפוץ והיא קופצת, כן? זה נס. נכון. עכשיו בוא תראה, וזאת אני לא אומר לה כלום והיא קופצת, זה עוד יותר נס. לכן צריך להבין. זה חלק מהמוח שמעביר לך פקודה. ככה אתה מבין. אבל אתה צריך להבין. אבל אם הקוס... איך מוח מעביר פקודה? מי מעביר למוח את הפקודה לעביר לאצבע? זה כבר נושא ביולוגי. זה חוץ לביולוגיה. הביולוגיה זה מהמוח לאצבע. אבל מי שולט עליה? זה הנס. לכן אדם לא מכיר את בוראו. הקדוש ברוך הוא אומר, מבשרי אחזה אלוה. אני מסתכל לך, אני בנוי, אני רואה את הקדוש ברוך הוא. תא אחד שלנו, תא אחד שנמצא בנו, מורכב ממיליונים מיליונים תאונים קטנים, שבכל תא כזה קטן, יש שם נחיל, שמשני צידיו גופיפים זעירים תואמים, והם הנקראים כרומוזומים שמעבירים את התורשה מאב לבנו וכו'. איזה מכשירים זעירים היה צריך להשתמש היוצר בשביל לברוא טעון כזה? או להבין את ה-DNA שאוסף בתוכו זיכרון של ספריות של עשרות אלפי ספרים בתוך טעון קטן, קטן. פלאי פלאות. בא האדם ואומר, ביולוגיה. כן, רק מי עשה את המילה הזאת שמקפלת בתוכה את כל הפלאים? זה הבעיה שלנו. אנחנו לא יודעים להתפעל מהקרוב אלינו. זאת הבעיה. היה אצלי יהודי שבא עם בנו. הבן מאוד בוכה. אתה יכול לשבת אם אתה רוצה. מאוד בוכה. למה? הוא הולך לניתוח בגרמניה. שאלתי על מה, אז הוא שולף לי את היד של הבן, בן 17, ומראה לי שהוא נברא בלי שלוש אצבעות אלה, רק הצדדיות בשתי הידיים קיימות, הוא נברא בלי שלוש ובלי שלוש. הוא הגיע לגיל שכבר לא נעים, מושיטים לו יד, והוא מוציא שתי אצבעות. אז הם הולכים לניתוח והילד פוחד והם ביקשו ברכה. שאלתי אותו, כמה עולה הניתוח? אמר לי, $500,000. וזה לא יהיה אותם אצבעות. יש אנשים אומרים, תאמין לי, אין לי גרוש, תפרן, כבר שבועיים לא נכנס כלום. מה תפרן? $500,000 יש לך ביד, אתה לא יודע להעריך. אנחנו יודעים להעריך בכלל מה יש לנו פה. אנחנו לא יודעים להעריך, לא יודעים להגיד תודה, לא יודעים לברך שהכל נהיה בדברו. זאת הבעיה.
אדם שחי בזכות הקדוש ברוך הוא כל רגע, ובכוחות שהוא נתן לו משתמש נגדו. אתם תארים לכם כזה דבר, איזה חוצפה. אדם גמד, 1.70 מטר. מהבניינים אצלכם פה לא רואים אותו בכלל. מהירח, לא רואים את הכדור בכלל. והקדוש ברוך הוא, שמי השמיים לא יחלקלוך, ועומד לו זעתות כזה, ואומר, לא בא לי. אני לא בקטע הזה. אתה לא בקטע הזה? קחו אותך לקטע אחר, אין בעיה. כן, שאלה שם.